שלום לכולם, קוראים לי טל דיין, מאקדמת אמר סקורפיון, כאן במחנה פורדו אנדה. נראה לכם את אחד התרגילים המועדפים עליי. אני אריאל מנדלסון, מתאמן אצל משה רובינו באמר סקורפיון. אנחנו פה במחנה אימונים ואני רוצה לשתף אתכם בטכניקה שלי. אהלן חברים, אני דניאל רובינו מאקדמיית אמר סקורפיון, מתאמן תחת משה רובינו, ואנחנו כאן במחנה אימונים פורדו אנדה, ואני רוצה להראות לכם את התרגיל המועדף עליי. שלום חברים, אני מתאמן אצל אלן סובמו, אני אראה לכם עכשיו את התרגיל האהוב עליי. שלום, קוראים לי הלל, אני מתאמן באקדמיית לובוטים מתחת אלן תורמונט, ואני אראה לכם את התרגיל האהוב עליי. היי, אני שירה דרור מאקדמיית אמר סקורפיון של משה רובינוב. אני פה במחנה אימונים פורדו אנדה, ואני באתי להראות לך את הטכניקה האהובה עליי. היי, אני שי אימל מהאקדמיה של משה רובינו ואמר סקורפיון. הגעתי למחנה אימונים פורדו אנדה ואראה לכם את התרגיל האהוב עליי. היי, מעניינים, אני מזלון לוייב מאקדמיית לובוטים, והתרגיל האהוב עליי, מטלאו. שלום, אני שלום מהאקדמיה של משה רובינו ומר סקורפיון, נמצא כאן במחנה פורדו אנדה, הנה הסוויפ האהוב עליי שאני אוהב לעשות. מהמוסקופיון, וזה הסוויפ האהוב עליי. שלום, אני אוראל מאקדמיית אמר סקורפיון במחנה אימון קיץ. אני אראה את התרגיל האהוב עליי.